שלום, אני שחר, ואני גאה להציג בפניכם את הקורס בין 12 שיעורים שכתבתי בעצמי לבלנדר למתחילים בעברית לגמרי. את הקורס תכננתי להעביר לתלמידים בבית הספר שלי, אך אני גם אעלה פה סרטונים ביוטיוב כדי שכל ילד מישראל שמתעניין באנימציה תלת-ממדית יוכל לבוא וללמוד בקלות. עכשיו, בשיעור הזה אני בעצם אעבור על מה זה בלנדר, מה זה יכול לעשות, וראה כמה דוגמאות. אז קודם כל, מה זה בלנדר? בלנדר היא תוכנה חופשית למידול ואנימציה תלת-ממדית. מה זה אומר? תוכנה חופשית היא תוכנה שהיא לא רק בחינם, אלא הקוד שלה פתוח, וכל אחד יכול להוריד אותו ולשפר את התוכנה. בעצם, מישהו כותב איזושהי תוכנה, מעלה אותה לאינטרנט, בחינם, עם קוד פתוח, כולל הקוד שמה שהוא כתב אותה. אנשים רואים את התוכנה, מתרשמים, מורידים את הקוד, משנים אותו, קצת משפרים את התוכנה ומעלים אותו שוב. ככה אנחנו בעצם מצליחים לקבל הפיתוח של התוכנה שהיא בלי מטרות רווח, רק למטרות של התוכנה עצמה. בלנדר יכולה ליצור תמונות וסרטוני אנימציה בתלת ממד. זה בעצם מה שאומר מידול ואנימציה תלת ממדית. מידול זה יצירה של המודל, אנימציה, אתם בטח כבר יודעים מה זה אומר. בלנדר נוצר ומתוחזק על ידי בלנדר פאונדיישן, אפשר לראות את הכל באתר blender.org, זה האתר של העמותה. זוהי דוגמה לצזנה בסיסית שיצרתי בבלנדר, אפשר לראות פה כמה צורות תלת-ממדיות, אפשר לראות פה פרספקטיבה, צל, שתתרשמו קצת מה זה אומר. הנה עוד דוגמה לקוביות שיצרתי. זו תמונה שאני יצרתי לפוסטר של בית הספר שלי, ששנה שעברה חגג 100. כן, זה, אני יודע, זה הרבה. בית הספר הריאלי, אם מישהו מכיר. זה בעצם הסמל שלו בתלת ממד. עוד פוסטר שיצרתי לבית הספר, שמדבר על חשיבה מחוץ לקופסה. עכשיו, בלנדר גם יכול ליצור תמונות מאוד ריאליסטיות. הנה דוגמה מאוד פשוטה, תיארה בתוכה בד. שימו לב אבל לדבר הבא. זה אדם בשם אנדרו פרייס, בלנדריסט, מאוד מפורסם, יוצר הרבה טוטוריאלס באינטרנט. תמונה מאוד ריאליסטית, זה לא צילום חברים, זה לא צילום, זה תמונה שנוצרה בבלנדר. רק אדם ומחשב. משהו מדהים. הנה עוד דוגמה למשהו שהוא יצר. סצנת הספגניות המפורסמת. בלנדר גם יודע לעשות הדמיות ממוחשבות. זה דוגמה. הרקע זה בעצם צילום, והקוף הוא ממוחשב. מה שאני בעצם מנסה לעשות פה, זה לשים את הקוף שיראה כאילו נמצא בתמונה המקורית, וככה גם אפשר לעשות כל מיני אפקטים שמוסיפים לסרטים שיצורים פנטזיים משתתפים בהם. הנה דוגמה לאנימציה בסיסית מאוד שעשיתי בבלנדר. זה אחד האנימציות הראשונות שאתם תעשו בסדרת השיעורים שהכנתי. רואים פה מכונית נוסעת, עולה בגבעה ויורדת. לא מאוד מתוחכם, אבל זה די יפה. עוד דוגמה לאנימציה שאנחנו נעשה בקורס. מישהו מכיר את ארכימדס? תנו לי נקודת משען ואני אניף את העולם. זה בעצם מה שאני רוצה להראות פה, חוק המנוף של ארכימדס. בלנדר יודע גם לעשות סימולציות. הנה דוגמה לסימולציית נוזלים. כדור נופל לתוך בריכה, עושה ספלש, וזה נראה מאוד יפה. אז סימולציה הזאת על הגדרות נמוכות יחסית, אבל אפשר לעשות בבלנדר גם כל מיני דברים מטורפים, ספלשים כאלה, מפלים, מה שאתם רוצים. פשוט זה לוקח הרבה מאוד זמן חישוב בשביל המחשב. אז ככה, מי שחשב שבלנדר יכול ליצור רק כדורים שזזים מימין לשמאל, אז הוא טועה. בלנדר ממש יכול ליצור אנימציה של דמויות. זו דוגמה לדמות שאנחנו נכין בקורס. את האנימציית הליכה, שהיא מאוד מסובכת, אנחנו נעשה רק ממש בשיעור האחרון, וזה התוצר. הליכה חלקה, ריאליסטית.
מה שיותר מסובך באנימציה כזאת מאשר אנימציה רגילה, שמה שאני עשיתי עד עכשיו זה פשוט להזיז משהו ממקום למקום. פה אני ממש לוקח אובייקט אחד ומשנה חלקים שונים ממנו, תוך כדי האנימציה. שזה דבר מסובך, הוא נקרא דרך אגב ריג, אנחנו נלמד על זה, אבל זה רק קצת שתתרשמו. אז קודם כל, הדברים האלה שאתם רואים פה, זה סרטים שעשתה עמותת בלנדר, אחד המפורסמים. אני ממליץ מאוד, תפתחו יוטיוב, תכתבו ביג בקבני, סרט קצר, מאוד מוצלח, מאוד יפה. אתם יכולים לראות כאן את ההתחלה. ברמה מאוד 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 גבוהה. טוב, אני לא אראה לכם עכשיו את כל הסרט, ואתם יכולים לראות בעצמכם. וזהו, זה בלנדר, למי שלא מכיר. בימים הקרובים אני עומד לפרסם שיעורים לבלנדר מההתחלה עד הסוף, להכיר את הממשק, לדעת למדל דברים, לטקסטר אותם, לעשות מהם אנימציה, הכל שתדעו לעשות באמת את כל הבסיס בבלנדר, ומי יודע, אולי אפילו נעשה קורס מתקדם. אז ביי לבינתיים, אני הייתי שחר, ואנחנו נחמד להכיר אתכם.